שים איזה שיר, שעמם לי. זה שיר פרידה. אח גדול, אתה חושב? אז בואי שיש בסוג של אמרי שלום. משק? אני אומר תודה, ואת יודעת שחלום סופו להתגשם. אני אומר תודה ואחר כך נושם. אח הגדול, ניסיתי הכל. לא חושב שאף אחד יכול בכלל להבין מה אני מרגיש פה. אני עובר עכשיו במעות וכאב. אני הולך, אוהב אותך, אח הגדול. אני הולך